שלום לכם צופים יקרים, כאן אפי בסרטון חדש מפיפ"א 14. לצערי אין מה לעשות, לא יוצאות לישראל כי אני בעצם רוצה לשחק איתכם בקרייר מוד ליגה ישראלית. כן, אני לא ראיתי ערוץ אחד עושה דבר כזה, לדעתי זה רעיון כמו חדשני, זה רעיון חמוד כזה, חל הרש בחוץ. אז כן, בתלאי הזה יש בעצם, אני אתן גם קישור להורדה לתלאי. רגע, אני אחכה שהאמבולנס יעבוד. כן, יש פה את הליגה העל, יש פה את הליגה הלאומית ויש את הליגה א'. אנחנו נשחק בליגת העל כי הקבוצות האלה פה לא מכירים אותם כמעט. וכן, אני אתחיל עם מכבי תל אביב כי אני בעצם, המטרה שלי איתם לשחק על וורד. רגע, המטרה שלי איתם זה קודם כל לנצח, כאילו לסיים את הליגה במקום ראשון. אם במזל, אם אני רוצה להיות ברבע גמר ליגת אלופות, וכן, ואני או שבוע ליגה אירופית, אז לא שמים אותי פה לליגה הראשונה, אז כאילו על הליגה הראשונה, אז נצטרך לחכות. אוקיי, כל משחק יהיה 5 דקות, כי אני מקליט את זה. התאלון שלנו יהיה אצלנו בלומפילד. אוקיי, אני לא רוצה שיהיה חלון העברות בקיץ. גלובל, בסדר, מעניין. טוב, וזה הגדרות שלנו. אוקיי, זה לא משנה כל כך. מה? אפי פיפ"א, זהו מראה אפי פיפ"א, שם של הערוץ שלנו כמובן. אני אשחק במחשב כפי שאתם שמים לב, אתם רואים את המסך כאילו למטה, כי אם אני עושה אותו למעלה. אוקיי, העברתי את זה, לא שמתי שאני יכול להעביר את זה, אז אוקיי, יאללה. ביי, עם אני אחליף צוללות. שנייה, שחק על הדרך, אני אעשה את זה על השמירה הזאת, לא יודע מה זה השמירה הזאת. שנייה, אחליף צוללות. אוקיי, שנייה, צד איתה. פייל על הסרטון הראשון. ואוקיי, נכנס. אוקיי, יפה. אז זאת תהיה בעצם ההרכב הראשון, לא, זאת לא תהיה ההרכב הראשון, אני אערוך אותו כמובן, אבל זה מה שכאילו יהיה. טל בן חיים בצד שמאל, פריצה באמצע, ברק יצחקי בצד ימין, יהיה רוטציה בין ברק יצחקי לדור מיכה, כנ"ל לפריצה, כנ"ל לרדי, כנ"ל לאלברמן, אבל לא כנ"ל לזהבי. קרלוס, טיבי, ייני, מלרוש, חואן פבלו. אוקיי, בסדר. אולי אני אשנה את זה לזה. 99% אני אשנה את זה לככה, ואני אשים את יצחקי פה. זה 99%. טוב, אז עכשיו אתם תראו את הכל רץ, כדי שלא ישתמו עד שנחזור לקטע הרגיל. אוקיי, חזרתי. כן, סידרתי את ההרכב לפי קבוצה שאני אוהב. אז כן, עכשיו אני רוצה בעצם כאילו לקנות שחקנים ישראלים בחו"ל ולהביא אותם לארץ. רוב סיכויים שהרבה לא ירצו, כי אין מה לעשות, לא אוהבים אותנו סתם. אוקיי, בואו נתחיל עם הקניות כמובן, שזה אתם תראו כאילו את הקניות שלי בתמונות. רוב סיכויים או שפשוט אני אחתוך את זה ולקטעים שקניתי. אוקיי, אופיס, רגע, בלק, אוקיי, search player, אוקיי, טוב. אוקיי, השחקן הראשון שאני רוצה להציע עליו הוא אלירן עטר. אוקיי, עכשיו אני שואל אני שואל אותם אם מוכנים למכור את אלירן עטר, נראה אם הם הסכימו, ועכשיו אתם תראו את זה בהילוך מהיר.
הפועל באר שבע. כן. אז ההצעה הראשונה שלי בעצם הולכת על אלירן עטר, למרות שהם לא הסכימו לשחרר אותו ריימס, אבל אני מציע לו $1,000,000 למרות שהמחיר שלו הוא 1,400,000. אז הנה ההצעה הראשונה שלי, בהצלחה. אז ריימס לא הביע הערכה על הקנייה שלי, כאילו על מה שהצאתי, אז אני מוסיף להם עוד 1,100,000 ועד יותר מזה אני כבר לא עולה. ההצעה השנייה שלי הולכת להיות על טל בן חיים, בלם די ותיק, לא מת, כאילו, סליחה, די מבוגר, בן 31, אני עומד להציע עליו, הוא שחקן מנוסה, יכול מאוד לתרום לי הקבוצה ולרוטציה. ההצעה השנייה שלי אומרת להיות על מונס דבור, שחקן מכבי תל אביב לשעבר, אקס שלנו, אני עומד לשאול אותם אם מוכנים, הוא שחקן שאני עומד להציע עליו לא מעט כסף, כי הוא שחקן פשוט טוב, אפילו הוא משחק בקבוצה שהיא גם טובה לו, אבל אני רוצה אותו בחזרה. השחקן השני שאני עומד להציע עליו הוא ניר ביטון, שחקן ממש טוב לדעתי, הוא שחקן של סלטיק, אני רוצה להחזיר אותו לישראל, ואני עומד לשאול את הקבוצה שלו אם מוכנים למכור אותו אליו. השחקן השלישי או רביעי כבר, אני שחקתי אפילו פה, הוא די שכטר, שחקן גם די די מבוגר, בן 26, והוא שחקן פשוט טוב, הוא יכול להיות חלוץ פשוט טוב לרוטציה, והוא יכול להיות אפילו בהרכב הראשי. השחקן האחרון ליום הזה, כאילו לא לפרק, להיום, הוא אלמוג כהן, שחקן ישראלי, אני לא זוכר באיזה קבוצה הוא שחק, אינגול סטנד, אין לי מושג מה זה הקבוצה הזאת, אני עומד לשאול, ואנחנו עכשיו מתחילים לעבור ליום השני שלנו, ועבר מלא ימים, אוקיי, יש כבר, אוקיי, זה בעצם על הליגה שלנו, עכשיו אוקיי, משחק ראשון, וואי, ועדיין לא קנו שום שחקן, ולא תאמינו מול מי אנחנו משחקים, אל חליל, מול ערבים, אולי ככה יבוא השלום דרך פיפה, איזה בדיחה גרועה, שלום דרך פיפה. טוב, אז אני אעביר לקטעים המעניינים או לגולים, יאללה ביי. המשחק שלנו מול אל חליל מתחיל, ואני מעביר עכשיו לקטעים המעניינים. אוקיי, המצב הראשון שלנו מגיע דרך יצחקי, שהוא מוסר לאלברמן, ואלברמן בועט, אבל השוער של אל חליל מצליח לעצור. נגיעת יד ברחבה, פנדל שלה לזכותנו. אני עכשיו אראה לכם את הנגיעת יד. כדור מגיע לאלברמן, ואלברמן מתחיל לבעוט קרקפל, אוקיי, אלברמן מתחיל לבעוט, והכדור נעצר בשתי הידיים של השחקן של אל חליל, מונע שער, והשופט שורק לפנדל ואיסוף. ערן זהבי עומד מול הפנדל, בועט לצד ימין וכובש. ערן זהבי שער ראשון עושה את התנועת פיו פיו המפורסמת שלו, ועושה את ה-1-0 לזכות מכבי תל אביב. גול, מה אני אגיד, גול פנדל. גול הפינה נגדית, הצליח נראה לי לעטות בשוער שלהם של אל חליל, ו-1-0 לישראל. ערן זהבי כובש את השער השני שלו במשחק, ושוב פה עושה את הפיו פיו. אנחנו כבר נראה, הנה הגול, רדי בועט, אבל השוער מצליח להדוף,
זהבי לא מאסף, לוקח את הריבאונד, ואיזה שער יפה של זהבי. שער השני שלו, זהבי. מחצית הראשונה נגמרת, ערן זהבי, דקה 12 ודקה 45, אל חליל 0, מכבי תל אביב 2. יופי של משחק, בואו נתן סטטיסטיקה, 2 גולים שלי, 9 בעיטות, 0, פשוט ההגנה שלנו עשתה הכל בשביל להגן על השער. אוקיי, השליטה שלהם יותר, פשוט אני לא אוהב לשלוט בכדור בכלל, אני סתם אוהב לתת לה כאילו לחטוף. עשיתי 10 טאקלים, שמתוכם 1 פאול, שזה דבר לדעתי טוב. הם עשו 3 טאקלים ו3 פאולים, ובסדר, יאללה, מחצית שנייה, מתחילים. ההזדמנות של אל חליל הראשונה הגיעה בידי פריצה טובה, והכדור הצליח לעצר. בואו נראה את זה עוד פעם. כדור שאני לא מבין איך הוא לא בעט את זה יותר מדי חזק, בעט את זה חזק שלנו, שכון פבלו, ונגמר ההזדמנות הראשונה. חילוף ראשון של מכבי תל אביב, בדש ומיכה נכנסים, רדי ויצחק יוצאים. ההזדמנות הראשונה של בדש הגיעה מטעות של שחקן ההגנה של אל חליל, ובדש בועט אבל למרכז השער והצהרה טובה של השוער שלנו. ההזדמנות הבאמת משמעותית של אל חליל עכשיו הגיעה, אבל היה פה גול, אבל נתקל באופסייד. תרתי צהוב במיטרוביץ' על ידי עבירה שהוא נכנס בו מאחורה, אבל רק התחזות. שער ראשון של אל חליל הגיע מכדור חוץ שהגיע לשחקן 20 שלהם, והכדור נכנס בשער יפה באמת. יפה. ההזדמנות באמת רלוונטית וכמעט שער, אבל לצערי הכדור בא שנוגח ממש עבור מעל השורו של השוער, אבל היה אופסייד בהעברת הכדור כאן. היה פה אופסייד. איזה כיף זה לעשות כמו בטלוויזיה. רגע, בוא נעשה את זה כמו בטלוויזיה. הסתיים המשחק 2-1 למכבי תל אביב. משחק טוב שלנו, אני חייב להודות. 12 בעיטות, 8 במסגרת. משחק טוב, כמו שאומרים הישראלים ניצחו סתם. יופי של משחק, והמשחק הבא, משחק הידידות, אני אריץ אותו, אוקיי? פשוט כזה רק משחק ידידות שלא אמור כל כך להיות חשיבות, חוסר חשיבות. וכן, בסדר, במשחק הבא. בואו נראה כמה ייגמר עם העוזר מאמן שבמשחק הפעם. אוקיי, בואו נריץ את זה בדקה איתן טיבי עם כרטיס צהוב. וואי, זה הבלמים אבל פאוליסטס. גול, וואי שיט, אין לי כוח. 1-1, אוי, פרץ, יצחק, יפה. יפה, 1-1, לא היה לי כוח פשוט לראות את הזמן. לא סתם. 1-1, כן. עכשיו אני רוצה אוקיי, עכשיו אני רוצה להחזיר את ההרכב להרכב הטוב שלי. כן, זה הרכב טוב פשוט. אני אסדר את השחקנים. כן, צריך סידור פה קצת, אוקיי. מה רציתי, אוקיי, כן. אני רוצה, אוקיי, מה עם השחקנים? אוקיי, עמוק כהן הודיע שמה, אוקיי, הם לא רוצים. אנחנו בכל זאת אנחנו נציע עליו כמו שהוא עולה, אנחנו נציע עליו פחות כמעט מיליון, נציע עליו 600,000 ונראה מה הם יאמרו. כמו שהמשחק הקודם, גם את זה אנחנו פעם נריץ הפעם עם הרכב השונה שלנו. אני רוצה קצת שינויים ונראה בין החיים כבר בדקה שנייה. עוד פעם הגעתי בקרטיס צהוב ואני לא אוהב לראות 4-1 3 של בין החיים. הוא אוהב את המשבצת הזאת כנראה. יופי של משחק, אוקיי, משחק הליגה הראשון שלנו. רגע, קצת נעביר את זה, ניתן זה קצת קניות. בינתיים אנחנו נציע לכמה שחקנים ואז אנחנו נבצע את המשחק הראשון בפרק הבא. ניר ביטון, נציע עליו. אוקיי.
750. איתי שכטר, נציע עליו 1,000,000. אוקיי. אלירן עטר, נציע עליו, לא מעניין אותי שהם לא הסכימו, אני מוכן אפילו לתת 2 מיליון על אלירן עטר. אני מבקש מיץ' גולדהר, איך שלא קוראים לו, מיץ' גולדהר, קצת כסף עליו 1,000,000. מה חבר אתה איתך 3 מיליון לך תפגר. אג'ידה, שוער מדהים בעיניי, לא יודע אם הוא טוב כל כך כמו במציאות, אבל שוער בעיניי אחד השוערים הכי טובים שיש, מציע לה 1,000,000. הוא שוער פשוט שאנחנו חייבים אותו, אני מנסה. תמי חיים, אני לא מציע עליו הרבה, כי אני יודע שהוא יהיה רק ברוטציה, אני מציע עליו 300. בסדר, הכי מינימלי. בוא נראה כמה הם יסכימו, אני אסכים. אוקיי, אלמוג כהן, הקבוצה שלו לא הסכימה, הם יוצאים. הוא רק עכשיו הגיע כאילו לקבוצה, ואנחנו לא רוצים שהוא יזוז עדיין, כאילו יעבור. אוקיי. Thank you for the גם לא מסכימים. אוקיי. בפרק הבא, לא, עדיין לא. וואי, כולם לא רוצים, פרקים, סתם. עוד מעט אנחנו אני אציע לכולם פרק הבא. אוקיי, 1,600,000, אני בא להתגמש אפילו. יאללה. סתם אני יודע, תתיס. כבר אני אסיים רק את ההחלפות, ואז אני אגיד לכם מה אני אעשה. אוקיי. אז כן, בפרק הבא משחק העונה לדעתי, כבר בחזור ראשון משחק העונה, מכבי תל אביב מול באר שבע. יאללה ביי חברים, נוסע בלייקים אהבתם.